פרק כ. ויהי אחרי כן באו בני מואב ובני עמון ועמהם מהעמונים על יהושפט למלחמה. ויבואו ויגידו ליהושפט לאמור, בא עליך המון רב מעבר לים מארם, והנם בחצצון תמר היא עין גדי. וירא וייתן יהושפט את פניו לדרוש לאדוני, ויקרא צום על כל יהודה. ויקבצו יהודה לבקש מאדוני, גם מכל ערי יהודה באו לבקש את אדוני. ויעמוד יהושפט בקהל יהודה וירושלים בבית אדוני לפני החצר החדשה. ויאמר, אדוני אלוהי אבותינו, הלא אתה הוא אלוהים בשמיים, ואתה מושל בכל ממלכות הגויים, ובידך כוח וגבורה, ואין עמך להתייצב. הלא אתה אלוהינו, הורשת את יושבי הארץ הזאת מלפני עמך ישראל, ותיתנה לזרע אברהם אוהבך לעולם. וישבו בה, ויבנו לך בה מקדש לשמך לאמור, אם תבוא עלינו רעה, חרב, שפות ודבר ורעב, נעמדה לפני הבית הזה ולפניך. כי שמך בבית הזה, ונזעק אליך מצרתנו, ותשמע ותושיע. ועתה, הנה בני עמון ומואב והר שעיר, אשר לא נתת לישראל לבוא בהם, בבואם מארץ מצרים, כי סרו מעליהם ולא ישמידום. והנה הם גומלים עלינו לבוא לגרשנו מירושתך אשר הורשתנו. אלוהינו, הלא תשפוט בם, כי אין בנו כוח לפני ההמון הרב הזה הבא עלינו, ואנחנו לא נדע מה נעשה, כי עליך עינינו. וכל יהודה עומדים לפני אדוני, גם תפם נשיהם ובניהם. ויחזיאל בן זכריהו בן בניה, בן יעיאל בן מתניה הלוי, מן בני אסף, הייתה עליו רוח אדוני בתוך הקהל. ויאמר, הקשיבו כל יהודה ויושבי ירושלים, והמלך יהושפט, כה אמר אדוני לכם, אתם אל תראו ואל תחתו מפני ההמון הרב הזה, כי לא לכם המלחמה, כי לאלוהים. מחר רדו עליהם, הנם עולים במעלה הציץ, ומצאתם אותם בסוף הנחל, פני מדבר ירואל. לא לכם להילחם בזאת, התייצבו, עמדו וראו את ישועת אדוני עמכם, יהודה וירושלים, אל תראו ואל תחתו, מחר צאו לפניהם, ואדוני עמכם. וייקוד יהושפט אפיים ארצה, וכל יהודה ויושבי ירושלים נפלו לפני אדוני להשתחוות לאדוני. ויקומו הלוויים מן בני הקהתים ומן בני הקורחים להלל לאדוני אלוהי ישראל בקול גדול למעלה. וישכימו בבוקר ויצאו למדבר תקוע, ובצאתם עמד יהושפט, ויאמר, שמעוני יהודה ויושבי ירושלים, האמינו באדוני אלוהיכם ותאמנו, האמינו בנביאיו והצליחו. ויבעץ אל העם, ויעמד משוררים לאדוני, ומהללים להדרת קודש, בצאת לפני החלוץ, ואומרים, הודו לאדוני כי לעולם חסדו. ובעת החלו ורינה ותהילה,
נתן אדוני מערבים על בני עמון, מואב והר שעיר הבאים ליהודה, וינגפו. ויעמדו בני עמון ומואב על יושבי הר שעיר להחרים ולהשמיד, וככלותם ביושבי שעיר עזרו איש ברעהו למשחית. ויהודה בא על המצפה למדבר, ויפנו אל ההמון, והנם פגרים נופלים ארצה ואין פלטה. ויבוא יהושפט ועמו לבוז את שללם, וימצאו בהם לרוב ורכוש ופגרים וכלי חמודות, וינצלו להם לאין מסע, ויהיו ימים שלושה בוזזים את השלל כי רב הוא. וביום הרביעי נקהלו לעמק ברכה, כי שם ברכו את אדוני, על כן קראו את שם המקום ההוא עמק ברכה עד היום. וישובו כל איש יהודה וירושלים והושפט בראשם לשוב אל ירושלים בשמחה, כי שמחם אדוני מאויביהם. ויבואו ירושלים בנבלים ובכינורות ובחצוצרות אל בית אדוני, ויהי פחד אלוהים על כל ממלכות הארצות בשומעם, כי נלחם אדוני עם אויבי ישראל. ותשקוט מלכות יהושפט, וינח לו אלוהיו מסביב. וימלוך יהושפט על יהודה בן 35 שנה במולכו, ו25 שנה מלך בירושלים, ושם אמו עזובה בת שלחי. וילך בדרך אביו עשה, ולא שר ממנה לעשות הישר בעיני אדוני, אך הבמות לא שרו, ועוד העם לא הכינו לבבם לאלוהי אבותיהם. ויתר דברי יהושפט הראשונים והאחרונים הנם כתובים בדברי יהוא בן חנני, אשר הועלה על ספר מלכי ישראל. ואחרי כן את חבר יהושפט מלך יהודה עם אחזיה מלך ישראל הוא הרשיע לעשות, ויחברהו עמו לעשות אוניות ללכת תרשיש, ויעשו אוניות בעציון גבר. ויתנבא אליעזר בן דודבהו ממרשה על יהושפט לאמור, בהתחברך עם אחזיהו פרץ אדוני את מעשיך, וישברו אוניות ולא עצרו ללכת אל תרשיש.